נתחיל היום ללמוד איך לעשות סלסלה בסיסית עם קולע אחד. נתחיל עם 8 ענפי נצרים עבים באורך של 60 סנטימטר ועוד ענף נוסף שהוא לפחות באורך של 30 סנטימטר. וכן צריך עוד כמות של נצרים דקים יותר לקולעים. נכניס את כל החומר למים ל5 דקות לריכוך לפני העבודה. ניקח את 8 הניצבים, נחפש את האמצע, ונניח 4 ניצבים על 4 האחרים במונח, ככה, אחד על השני. ניקח קולע אחד מהנצרים היותר דקים, ונניח את הקצה שלו על 4 הניצבים העליונים. נתחיל לקלוע. שיטת הקליעה היא מאוד פשוטה. פעם עוברים מלמעלה ופעם מלמטה. נרד מתחת לרביעייה הראשונה, ונעלה מעל הרביעייה הבאה, ושוב מלמטה. את הסיבוב הראשון יותר קל לעשות כשזה צמוד לשולחן, ואחר כך אפשר גם להחזיק ביד ולהמשיך את הקליעה. וכך נעשה 4 סיבובים. נחזיק את הנצרים כך שהקצה של ההתחלה יהיה מונח כלפי מטה. בשלב הבא נפצל לזוגות ונקלע כל זוג בנפרד, וכך שוב 4 סיבובים. חשוב להקפיד שהקליעה תהיה צמודה ושלא ייווצרו רווחים. תמיד נבדוק את המהלך האחרון. אם המהלך האחרון שקלענו היה מעל הניצבים מלמעלה, המהלך הבא יהיה מלמטה. הוא יעבור מתחת לנצר או הנצרים הבאים. אחרי שסיימנו 4 שורות נוספות, ניקח את הניצב הקצר, נחתוך לו שפיץ, ונתקע אותו בזוג השני, היכן שיש לו תמיכה כפולה מלמעלה ומלמטה, כדי שיחזיק יותר טוב. ושוב, אני ממשיך לקלוע, פעם מלמעלה ופעם מלמטה. תמיד אני הולך הפוך מהמהלך הקודם. הוספנו עוד ניצב כדי שלא יהיה מספר זוגי של ניצבים, ותנועת הקליעה לא תחזור על עצמה כמו ברביעיות הראשונות. כל הזמן להקפיד ששורת הקליעה שלי הנוכחית תהיה צמודה לשורה הקודמת. אתם יכולים לשים לב ששורת הקליעה שלי תמיד היא אחד מלמעלה, אחד מלמטה. למעלה הזה הולך לכל אורך הדרך. ברגע שאני עושה טעות, אני אראה שיש לי 2 קולעים שהם צמודים אחד לשני. זה יהיה סימן שיש טעות. אז אפשר לחזור ולתקן, אפשר גם להשאיר את הטעות, זה לא נורא. אבל זה הסימן שהתבלבלתם ודילגתם נגיד על 2 במקום על 1. ואז יהיה מין חזרתיות כזאת במשך סיבוב אחד. כשאני מגיע לסוף, הקולע, אני מסיים אותו, אני מניח אותו כלפי מטה, בצד התחתון של העבודה. חשוב מאוד ליישר את המשטח, לדחוף ולמשוך את הניצבים כדי לקבל כמה שיותר משטח ישר.
להמשך הקליעה אני לוקח קולע חדש מהמים ומניח את הקצה שלו למטה כך שישען על הניצב שבו סיימתי עם הקולע הקודם. ושוב, אחרי כמה שורות של קליעה, לעצור וליישר את המשטח. לבדוק את הרווחים שבין הניצבים ולהזיז איפה שניתן לקבלת מרווחים אחידים כמידת האפשר. זה הגודל של הבסיס שאני רוצה. נהפוך את המשטח ונחתוך את הקצוות שהשארנו למטה תוך כדי קליעה. כל קולע נשען על הניצב שלידו, ולכן נחתוך בסמוך לניצב וטיפה אחריו. אם נחתוך קצת קודם, הקולע יברח. כדי להמשיך, נכניס את הבסיס כמה דקות למים כדי לרכך את הניצבים. עכשיו נעבור לבניית הדופן של הסלסלה. נניח את הצד עם הקצוות שחתכנו כרגע כלפי מעלה. נאסוף את הניצבים יחד, וכדי לשמור על הצורה החדשה של הניצבים העומדים, נקשור יחד עם חוט ברזל, לפחות באופן זמני, אחרי שקשרנו, לפני המשך הקליעה, עלה לנסות לעצב את הסלסלה כדי לקבל צורה יותר סימטרית ויפה. אי אפשר לתת פה כללים, צריך פשוט להסתכל ולנסות לדחוף ולמשוך איפה שצריך כדי קצת לעצב את זה. זה לא משהו שאפשר ללמד בשיעור באינטרנט. צריך פשוט לראות ולשחק עם החומר. עכשיו נמשיך לקלוע. הקליעה היא כמו בהתחלה. פעם אחת לפני הניצב ופעם אחת מאחוריו. וחוזר חלילה קדימה, אחורה, קדימה, אחורה. או למעלה למטה, זו אותה שפה. ושוב אחרי כמה שורות של קליעה, אני יוצר כדי לעצב את הכלי שלי ולראות איך הוא נראה. עיקר עבודת הקליעה היא העיצוב של הסלסלה. הקליעה עצמה, כמו שאתם רואים, היא די פשוטה. בעיצוב אני צריך לסדר שכל הניצבים יהיו פחות או במעגל אחיד, יצאו מאותו מקום, שזה יראה לי עגול, שהבסיס יראה לי אחיד, שזה צריך כל הזמן קצת לדחוף או למשוך כאלה ניצבים או חלק מהדפנות, כדי לקבל צורה שהיא נראית לי יחסית אחידה, סבירה, סימטרית. אחרי 3-4 שורות של קליעה, אפשר לפתוח את הקשר ולהמשיך לקלוע בלעדיו. המשכתי לקלוע עד לגובה הרצוי לי. בשביל הסיומת, עליי להשאיר ניצבים באורך של 15 סנטימטר. לפני עשיית הסיומת, יש להרטיב שוב את כל הניצבים. להניח בתוך המים, ואחרי 5 דקות לסובב לצד השני כדי להרטיב גם שם, כך שכולם ירטבו והתגמשו כראוי. הניצבים הם יחסית עבים ולכן צריך ממש לבדוק שמתרככים, אחרת הם יכולים להישבר. לוקחים את אחד הניצבים ומעבירים אותו מאחורי הניצב שנמצא ימינה לו ויוצאים החוצה. נעים כיוון ימין ולוקחים את הניצב הבא
ומעבירים אותו מאחורי הניצב שלידו, מצד ימין לו, וכך נעשה לכולם. כשמגיעים לאחרון, יש לכופף בעדינות את הניצב ולהכניס אותו לחור לידו. ליישר, כך שכולם יהיו באותו הגובה. לשלב השני של הסיומת, אני לוקח את אחד הניצבים ומכניס אותו בחור שמעל הניצב השני מצד ימין לו. ואחריו שוב פעם, לוקח את הניצב הבא ומכניס אותו בחור שמעל הניצב השני, כך שכל הקצוות יהיו בפנים בסיומו של התהליך. בשניים האחרונים זה אותו הדבר, רק נראה קצת שונה. מכיוון שהם כבר מכופפים בתוך הסיומת שכבר עשינו. אז להכניס בחור שמעל הניצב השני. כמעט סיימנו. מה שנשאר זה לנקות. לחתוך את הקצוות הארוכים שנשארו בפנים. נתחיל מהקצוות של הסיומת, שהם הקצוות העבים שנמצאים למעלה. גם פה אנו חותכים מעט אחרי הניצב שעליו הוא נשען, וכן לכולם. עדיף תמיד להשאיר קצה קצת יותר ארוך, מאשר שתחתכו קצר מדי וזה יברח לכם החוצה והסיומת קצת תתפרק. אז אם יש לכם ספק, תאריכו טיפה את מקום החיתוך. ועכשיו ננקה את הדופן הפנימית, נחתוך את הקצה אחרי הניצב שעליו הוא נשען. אם תחתכו לפני הניצב, הקצה יברח החוצה. הסלסלה מוכנה, תהנו.